כן. בואו נראה את השאלה הבאה. נתון לנו מעוין A, B, C, D ומעוין D, M, C, N. D, M, C, N. זה. אוקיי? צריך להוכיח ש K, מרכז המעגל, החוסם את משולש A, C, D. הנה המשולש A, C, D. וצריך להוכיח ש-K, K הוא מרכז המעגל החוסם. בואו נראה רגע את ה... זה מעוין, כמו שאמרנו, M, C, N, D. בסדר. בואו נזכיר רק תכונות של מעוין שרלוונטיות לשאלה הזו. אלכסוני מעוין מאונחים זה לזה וחוצים זה את זה. אוקיי? זה כמו מקבילית, מקבילית, האלכסונים חוצים זה את זה, פה האלכסונים גם מאונחים זה לזה. ואנחנו נראה איך אנחנו משתמשים בזה. דבר שני, משפט שחשוב לשאלה הזו, שזה בעצם הבסיס של השאלה הזו, שמרכז מעגל חוסם הוא מפגש של אנכים אמצעיים של צלעות המשולש. אנכים אמצעיים זה קו שיוצא מצלע, מאונח לצלע וגם חוצה אותה. אז אם לוקחים משולש, מעבירים אנכים אמצעיים, המפגש שלהם זה מרכז המעגל שחוסם את אותו משולש. כאן, מעגל במקרה שלנו, מעגל ככה, שהולך ונוגע בקצוות, בקודקודים של המשולש. אז בואו נראה איך ניגשים לשאלה כזו, אני אומר לכם. קודם כל יש לנו פה מעוינים, אז אנחנו כבר צריכים לשים לב, אוקיי? בואו נראה, נראה את הצלע AC. שימו לב, על הצלע AC יש את הנקודה F. הנקודה F מה היא? היא מפגש של הלכסוני המעוין ABCD. מעוין ABCD, הנה הלכסונים שלו, ו-F היא המפגש שלהם. עכשיו, מה אנחנו יודעים על מפגש של הלכסונים של המעוין, כמו שאמרנו קודם? שהם חוצים זה את זה, כלומר, נקודה F היא אמצע של AC, כי BD חצה אותה, חצה את AC, אז F היא האמצע. גם אמרנו שהם מונחים זה לזה, אז פה זה 90 מעלות, זה מונח לזה. אז יש לנו פה בעצם אנך אמצעי, לצלע AC. גם 90 מעלות, גם מונח, וגם הוא יוצא מהאמצע. בואו נסתכל למעוין השני. הנה גם פה, נקודה E. נקודה E היא האמצע של DC. למה? זה מפגש, היא המפגש של הלכסוני המעוין DMCN, זה. הנה, הלכסונים נפגשים פה, ולכן יוצרים פה 90 מעלות, וגם חוצים את DC. הם חוצים זה את זה, אז MN חוצה את DC. אז יש לנו פה E, זה אמצע צלע, DC, וגם מעונכת, גם 90 מעלות יש פה. אז הנה, מצאנו שני אנכים אמצעים במשולש ADC. מה שמחפשים. אז הנה אנך אמצעי אחד, והנה אנך אמצעי שני, ומה המפגש שלהם? נקודה K. אז נקודה K היא מרכז המעגל החוסם את משולש ADC, כי נקודה K היא מפגש של אנכים אמצעיים. ומיותר לציין שמספיק להראות שני אנכים אמצעיים, כי השלישי חייב לעבור ביניהם. טוב, עכשיו בבית רוצים שנוכיח למצוא איזה משולש הנקודה M היא המרכז של מעגל החוסם אותו. למצוא את המשולש, נותנים לנו M, זה מרכז מעגל חוסם, אומרים לנו לאיזה משולש המעגל הזה חוסם. אז פשוט ללכת ולסמן את כל האנכים האמצעיים שאנחנו מכירים בעזרת המשפט שהלכסוני מעוין חוצים זה את זה והם מונחים זה לזה. אז בואו נראה, יש לנו את נקודה F, נכון? יש לנו גם את נקודה E. אז אנחנו נראה נקודה E ונקודה F על איזה משולשים הם יושבים. אז משולש אחד כבר ראינו בסעיף א'. משולש שני שאני רואה שנקודה E ונקודה F יושבות על הצלעות שלו, זה המשולש BDC. אוקיי, אז זה צריך למשוך לי את העין. אני רואה שעל DC יושבת E, ו-F יושב על BD, אז אני אומר, איזה משולש זה? אני מסתכל BDC. עכשיו אני צריך לראות למה
אם הנקודה M באמת היא מרכז המעגל החוסם שלו. אז בואו נסתכל. אז כמו שאמרנו קודם, למשל, הנקודה E, כן, היא אמצע DC, והיא גם מונחת, וגם ME מונח פה. יש פה 90 מעלות. אז זה ענך אמצעי. אני מסתכל נקודה F, גם היא הראינו קודם שהיא ענך אמצעי. אז הנה היא ענך אמצעי. אז שימו לב, מה קורה בנקודה M? נקודה M זה מפגש של האנכים האמצעיים לצלעות BD ו-DC. ו-BD ו-DC הם שייכים למשולש BDC. אז כבר אני קובע שזה משולש BDC. נקודה M היא מרכז המעגל החוסם את משולש BDC. מה כל הסיפור בשאלה הזו? הראו לנו שאנכים אמצעיים יכולים להיפגש גם מחוץ למשולש. אנחנו רגילים לראות ענך אמצעי, אז אנחנו מעבירים ענך אמצעי ורואים אותו שהוא נפגש בתוך המשולש. במקרה הזה, רצו להראות לנו שענכים אמצעיים יכולים להיפגש מחוץ למשולש, שלהם, כן? מבחוץ, וזה מרכז המעגל החוסם. אז איך ניגשתי לשאלה? פשוט סימנתי לי את הענכים אמצעיים שאני רואה, אחר כך ראיתי את הצלעות האלה, למי הן שייכות? אז הן שייכות למשולש שראינו קודם, והן שייכות למשולש BDC. אוקיי, אז נקודה M היא מרכז מעגל החוסם את משולש BDC. זהו, זה הפתרון לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה, שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, שאתם לא מצליחים לפתור, ואני אשמח לענות על השאלה. כמו כן, מי שצופה בסרטון הזה והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאחד מהאתרים האלה, לצפות בעוד פתרונות ולהשאיר שאלות. כמו כן, אני אשמח אם תעשו לייק, תעשו שיתוף, תשתפו את החברים שלכם ותחשפו את האתר לכמה שיותר אנשים. תודה רבה ולהתראות.